כבר נכתבו לא מעט ספרי ילדים שעוסקים בבריאות. לאחרונה יצא ספר ילדים חדש שחושף גם את הילדים לרזי הרפואה האלטרנטיבית. מי שכתב את הספר הוא הרופא הסיני הוותיק בארץ, דוקטור גדעון רון, בשיתוף עם חברו יוסי בחר. שלום לך. שלום וברכה. ספר לנו קצת על הספר המעניין הזה. אנחנו מדברים על זה. הוא נכתב לילדים, אבל בעצם גם להורים. כי מי שבאמת אחראי על הבריאות של הילדים זה ההורים. זאת אומרת, הוא פונה גם וגם. ודאי, כן. ודאי. והתובנות, זה תובנות להורים. בסוף, זה, בעצם זה חריזה של סיפורים סינים על בריאות. עכשיו, הסינים אלופים בלהעביר מסרים בסיפורים. וכשהילד, למשל, הקטע הראשון שם, הילד נורא מפונק ולא מרוצה משום דבר, אז האמא מספרת לו סיפור על אותו סטת אבנים, שעבד בשמש, סיטט את הסלע, והשמש קפחה על ראשו, והוא אמר, וואו, אם הייתי שמש, הייתי מאושר. אז הוא הפך פתאום לשמש. והוא היה שמח, פתאום בא ענן והסתיר אותו. ואז הוא אמר, וואו, אם הייתי ענן, הפך לענן. ובא רוח והתחילה לשחק עם הענן. הוא אמר, רוח יותר חזקה, אני רוצה להיות רוח. הוא הפך לרוח, והרוח נשב או נשבה, ונתקלה פתאום בסלע ענק. הוא אמר, אני חייב להיות סלע. הפך לסלע, ואז מי ששובר את הסלע למטה, זה סטת האבנים. אז הוא אמר, אני הייתי רוצה להיות סטת אבנים. ואז הילד מבין שבעצם הוא צריך להיות מרוצה ממה שהוא. ואין לה תובנות. עכשיו, בסוף כל קטע מחורז כזה, יש תובנה להורים כמובן. למשל, בסוף הקטע הזה... זה ממש יכול להיות חוויית קריאה משותפת בין היתר. בדרך כלל. יש ערך לגבולות שיוצרים ההורים לילדיהם, כי אין צמיחה לילדים בלעדיהם. ראו הציץ, את שורשי הצמח הוא אמנם מגביל, אך כך מאפשר את צמיחת השתיל. וזה פונה להרבה מאוד הורים צעירים היום ש... יש להם בעיה לשים גבולות לילד. בדיוק. יש מין טרנד כזה, חופש לילד, וזה לא בסדר. אני מניחה שמדובר פה הרבה על נושאים שקשורים לרפואה הסינית. למה כל כך חשוב שילדים יהיו מודעים לנושא הבריאות שלהם מגיל צעיר? לא, זה לא שייך לרפואה סינית. זה דרך עיניים סיניות. מדובר פה על נסיך סיני עד התבגרו, וכל מה שהוא עובר, לא רוצה לישון, ולמה חשובה השינה, אבל מאוד חשוב שילדים יהיו מודעים לבריאות שלהם, משום שכל התשתית הבריאותית מתחילה בגיל הילדות, זה א', ב', אני לא יודע אם שמתם לב, וזה על הכריכה האחורית מצוין, רוב הפרסומות היום מופנות לילדים. ואין מי שיגן עליהם, יש המון פרסומות סמויות. אמא, אחרי זה יש אמא תקני לי ואמא חסה. ואז הילדים רוצים, זה ג'אנק פוד, אין פרסומות באמת לאיזה חסה אורגנית. אני שמתי לב שכתוב פה מאחורה שאתה חורז להנעתך מגיל 7? כן, זה אחד מהתחביבים שלי. בכיתה ח' אפילו זכיתי בפרס ראשון ברחובות, עיר ההדרים, היה תחרות שירים על פרי האדר, וזכיתי בפרס, כן, אני אוהב את זה. אז אני מבינה שבספר אתה משלב את שני הדברים החביבים עליך, חריזה ורפואה סינית. אמת. איך ילדים מגיבים לספר? ישבתי בכיתה ועשיתי שיחה מפלי עד כמה שילדים תגרה אותם לדבר על נושא השינה למשל. כאילו זה דבר מובן מאליו. פתאום מסתבר שהם יודעים כמה שהשינה חשובה, רק אף אחד לא מכוון אותם. או נושא של תזונה, כן? מה חשוב לאכול נכון ולמה... הילדים יודעים המון, יש להם ידע, אני לא אומר מספרים, לא כל כך מספרים, אבל בייחוד מהטלוויזיה, כן. או מהאינטרנט אפילו, ידע אדיר, אף אחד לא מסדר להם את זה בראש, שהנה, אלה הדברים שיעזרו לך להיות בריא ומאושר. אתה חושב שלהורים יכול להיות יותר קל להתמודד אחר כך עם הילד, כשהילד מבין את זה בדרך הזו, עם נושא השינה ועם נושא התזונה, פתאום הילד מבין וזה בא מתוכו, לא רק בגלל שאמרו לי שככה צריך. בוודאי. דרך אגב, הרבה מאוד דברים צריכים להגיע מהילדים. אנחנו למדנו לא לכתוב פרחים מוגנים רק מהילדים. אנחנו כתבנו כל צבעוני שהיה בשטח. למדנו מהילדים. אותו דבר, הגיע הזמן שההורים ילמדו... זה יהיה מצוין, שהילדים יקראו את הספר, ואז הם יגידו לאמא, תקשיבי, אני לא אוכל את זה, זה אוכל תעשייתי ולא בריא. זו המטרה בסופו של דבר, לפתוח איזושהי מודעות. הרי אין תחליף לרפואה מונעת בסופו של דבר. יש שם קטע שמדבר על כך שיש אמרה סינית, ובהקשר לזה יש חריזה, לקחת תרופה למחלה שכבר ישנה, זה כמו להתחיל לחפור באר כאשר כבר צמאים. לא ממש פרקטי.
בדיוק. וזו הרפואה המונעת במיטבה. ובאמת על זה מתבססת הרפואה הסינית. ודאי. תחיו אורח חיים בריא שימנע מכם לקחת בסופו של דבר תרופות. הרי הרפואה הסינית הקלאסית התפתחה בתקופה שנהוג היה לשלם לרופא כל זמן שבריאים. וחדלו לשלם, אתה רוצה להתפרנס, תרפא אותי. זה לא חוכמה להתפרנס. אם אני חולה, סימן שהרופא נכשל. ודאי. תודה רבה לך. לבריאות.